איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר עייף כאבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר עייף כאבות הבוכיות? למרגלות הנולד ליד הנחלה, בחורף שם בין הלבות בוכים, בקיץ בין אורות בצעי המים, לחמו שילח על פני הנחל, לדגה לקנה הסוף קראת לו עפיפון. כשהיה מגבעולי הערבות הבוכיות נטע סוכה, מאבן המבצר האפורה פנה לו בית. על מהנחל תחנה הקים זר השדות, שלח עונו על פני הים באוניות סוחר. אך יש אשר יניח כלים לחתור, ויהיה פתאום לאיש אחר. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה קרבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש אשר היה קרבות הבוכיות? למרגלות העמלה ליד הנחל, עידוד זו נפש עלה או בקיים, ובנופלו בבוקר לא אבות אחד על אדמתו, תנו לו אחוזת עולם ליד עמות המים השקטות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האישה אשר היה כאבות הבוכיות? וכמו מבצר עתיק היה בסוף הדרך. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה קרבות הבוכיות?